כדי שהתיבה תיפתח, כולנו צריכים לומר אופן. דורה החוקרת, דורה! יש לך חבורה ממש גדולה ונהדרת. דורה! אם תיגע עכשיו, let's go! בוא נצא להרפתקה נועזת. היי! בוא נגיע ואת הפיראטים נכניע. עכשיו שמחה, כף אל כף נמחה, עד לשמיים. כל הילדים וגם ההורים שלבו ידיים על החלום שבלב, אל תוותרו, תפנו את החלום למציאות. עכשיו נרקוד, עכשיו נרקוד כולנו, עכשיו נרקוד, האהבה איתנו. היום נדבר על עשור שיש בו ניחוחות של ילדי הפרחים. עשור בו קוקה קולה נמכרה כאן בפעם הראשונה. רגע, מה, לא יהיו סיפורי גבורה? יהיו סיפורים על גיבורי תרבות. אלו ששינו את שפתנו בשנות ה-60. אנשים שיצרו את מדינת ישראל כפי שאנחנו מכירים אותה היום. מה, ולא נשמע את הר הבית בידינו? לא, נשמע סיפורים מעולם האופנה הפורח, ועוד הרבה חדשות וסיפורים חמים משנות ה-60. הביטלס, האמא של הלהקות.